הלו? או, אמא? אני לא יודע. היי אבא, איפה סבתא? היא הלכה. אוקיי. סבתא הלכה לעולמה. מה? לא, היא הלכה לבית שלה. היא הלכה לבית שלה בגן עדן. מה? לא, היא פשוט לא נמצאת איתנו פה. היא לא נמצאת איתנו יותר. ארידור, היא עדיין בחיים, היא חיה. היא עדיין חיה אצלנו בלב. יואו, ארידור, תן לי את הטלפון. היי, אני מעביר אותך לאבא עכשיו, אבל תהי חזקה. אל תדאגי לסבתא. לא כואב לה יותר. ארידור, סבתא שלך בסדר גמור. שזה בדיוק כמו לומר לא כואב לה יותר, רק במילים אחרות. ארידור, אתה בכלל יודע איפה סבתא שלך? היא במקום טוב יותר. זיכרונה לברכה. היא הייתה אישה טובה. היא עדיין אישה טובה.